אנחנו אוהבים לקבל מחמאות, לא מדבר. בן אדם רוצה לקבל טפיחות על השכם. איזה יופי! איך סידרת את החדר? בוא הנה, אלוף, אלוף, אלוף. בטלפון. אלן, מלך? מה שלומך, מלך? מלך? וואו, ככה מדברים אחד לשני. אלן, אלוף, מה שלומך? מלך? כן, אחי. איזה מילים, איזה מילים. ככה מדברים. אנחנו לא מלך, לא אלופים, לא. אנחנו מדבר. יאללה, עוד פעם הרב הזה עם המדבר שלו. בוא נה, תקשיב, לא יכול לסבול לשמוע אותו. בוא נה, אני שונא את המסר שלו. אני זוכר שלפני 10 שנים, הייתי ב... לא רוצה להגיד את שם העיר איפה שהייתי, כדי לא להוציא לעז על אותה עיר, אבל הייתי באירוע כמדומני שזה היה... אם אין זיכרוני בוגד בי, זה היה אירוסין. הייתי שם. ישב לידי אברך משכמו ומעלה, כבר כיהן כראש ישיבה, ואני הכרתי אותו עוד שהוא היה אברך. אז אנחנו חברים. אז הוא אומר לי, בוא'נה, אתה מכיר, יש איזה אלון אחד מסתובב פה בעיר? אלון דרך הבעל שם טוב. אמרתי לו, כן, מוכר לי. למה? תקשיב, אני חושב שכדאי להגיד לזה שמוציא את העלון, שלא יסר, לא יחלק אותו, לא יחלק אותו באזור הזה. באמת, למה? פגש אותי בן אדם, כך הוא מספר לי, הראש ישיבה הזה שאני יושב לידו, באירוסין, שפגש אותו בן אדם, עם העלון ביד, ניגש אליו ואמר לו, תגיד לי, מי כותב את העלון הזה? מי כותב אותו? תגיד לי מי זה? אז הוא שואל אותו, למה אתה רוצה לדעת מי זה? אני רוצה לתת לו אגרוף. אני רוצה לפרק אותו. אז הוא אמר לי, תשמע, אם אתה יודע מי כתב, הוא יודע שזה אני. הוא דיבר אליי יפה. שלא, לא לחלק את זה באזור פה. תחלקו את זה במקומות אחרים, לא פה. פה לא מתאים לחלק את העלונים האלה. פה הציבור יאכל אותך. רבותיי, קיבלתי את ההצעה שלו. אני מאוד נזהר, יש עיר מסוימת שאני לא אזכיר את שמה. שאני משתדל, שמה לא יותר מדי לחלק את העלונים, שמה אין הרבה את השיחות שלי. אני משתדל לשמור שמה על פרופיל נמוך. אני עדיין תחת הטראומה. אתה מחלק את זה במדבר. למה נקרא שמו מדבר סיני? למה? למה זה מדבר סיני? זו שאלה של... הגמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא, לפי שירדה שנאה לאומות העולם עליו. מדבר, המילה הזאת, המשמעות שהיא באה ללמד אותך, היא מגלה את האמת, מי אתה? ואת זה אנשים שונאים, לא רוצים לשמוע את זה. מי מוכן לשמוע כאלה דיבורים? הלו, אתה מדבר. שממה. נחשים ועקרבים, זה מה אני. מי מוכן לשמוע את זה? אתם מסכימים איתי שזה, בואנה, זה קשה. זה משהו מר, מר, מר כלענה. למה אני אומר לכם את זה? כי מי שאמיתי, כשהוא מתחיל לשמוע את הדיבורים, כולל אני, בהתחלה זה עושה את התחושה הכי לא כיפית, הכי, אוף, איזה מעצבן, איזה קשה זה, איזה לא כיף, איזה לא מלטף, לכאורה. לכאורה, לכאורה, לא מלטף. לכן, כדי להגיע למסר של המדבר, אתה לא יכול להגיד אותו לכל אחד.